עוצמת מגשימים מתוך כדי הפגזה, בתוך בונקר המשמש למקלט בפני הפגזות, לחדר אוכל, והעיקר לבית כנסת, מול ארון קודש עוטה פרוכת לבנה, וליד שלוחן לתפילה עליו פזורים ספרי קודש, ואשר על מפת הכתיפה התחולה המונחת עליו נרקם, אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום, וימינך אדוני הנעדרי בכוח, ימינך אדוני תרעץ אויב. שם במקום זה נעשו סביבנו כמה מאנשי רמת מגשימים, חובשי כיפות סרוגות, אנשי גרעין בני עקיבא. איך אתם מסתדרים פה עכשיו עם ההפגזות? אתם מאבדים את המשק? אתם עובדים? חיים עם זה. עד היום עשינו את הדברים הדחופים ביותר. מה זה אומר לגבינו? היו לנו כאן שלושה לולים של הודים עם להקה בערך של 12-13 אלף הודים. מהם נפגעו, נהרגו, נפצעו, חלו בערך חצי. את החצי האחר הורדנו לגידול משקים למטה. זו עבודה שלקחה לנו בערך איזה 4-5 ימים. האיסוף, הטיפול, המסע וכו'. עכשיו גמרנו את זה. עדר בקר היה לנו עדר די גדול, רובו נשאר שלם. הגדרות כמובן פרוצים מקרבות שריון, מרמיסות של טנקים באזור. אנחנו משתדלים במשך כל הזמן, צוות הבקר, בעזרה של עוד כמה חברים, לרכז את העדר הזה ולנסות לשקם כמה גדרות על מנת שיהיה לנו כמה חלקות שאפשר יהיה לאסוף אותם בתוכו. אתם סופגים הפגזות גם עכשיו, ואיך אתם מסתדרים עם זה? תראה, כשהמדובר היה בעודים, בדרך כלל העבודה היא בתוך חצר המשק. אז בדרך כלל נמצאים פחות או יותר ליד מחסות. אני לא אומר שממש ליד מקלט. פה יש מעביר מים, שם פחות או יותר המקלט יותר גדול. חבר'ה כבר נהיו מומחים לשריקות. השריקה הזאת זה רחוק, אפשר לרוץ עד המקלט. ואם אי אפשר, אז עושים איזה חור בקרקע ושכבים שם. אבל משתדלים לבצע לפחות את הדברים הדחופים של משק החי, גם עם ההפגזות. אבל לרגע אחד לא נפגמה האמונה שזה רק מצב זמני.